לפני שאתה רץ לתת לו תשובה, מה צריך לחשוב? יפה. מה היה לו לפני שהוא התחיל לשאול את השאלה? בא לי אדם יהודי, אומר, רב מותר, אני רוצה לקפוץ ממטוס. אני מצמח, ככה לקפוץ להרגיש באוויר כמה דקות. מה הרב אומר? מותר או אסור? מה כבודו אומר? מותר. הוא רוצה לקפוץ ממטוס, עם מצמח, ככה, להרגיש שהוא חצי מת, חצי חי, ואז הוא מגיע למטה, ואז הוא אומר. אז מה, שהוא שואל אותך אם מותר או אסור? מה הדין? מי שומע? בסדר. אדם נורמלי בסדר. טוב. לא. תשובה אחת, תשובה שנייה. מיכאל, מה אתה אומר? אם זה בשביל הצבא. לא, לא, לא הצבא. סתם לעצמו, הוא רוצה להרגיש שהוא הולך למות, ואחר כך הוא חי והוא אומר, וואו, ניצלתי ממוות. זה הודה השם בכל לבב, בסוד ישרים בנדע. האם הוא יכול להגיד לגומם, הודיע השם בכל לבב בסוד ישנים בידע? לא, כי הוא לא ישן. אבל לפני כן. מה השאלה ששואלים לפני כן? כן. אמר אחוז שהיה. אין, 98 אחוז שהוא יחיה. 2 אחוז שהוא ימות. אז לא, 99 אחוז שהוא יחיה. 100 אחוז שהוא יחיה. שואלים אותו, למה אתה רוצה לקפוץ? למה אתה רוצה לקפוץ? בשביל מה לך? למה אדם רוצה לקפוץ ממטוס? זו השאלה ששואלים לפניכם. יש תשובה, ערב טוב, יש תשובה של הדור שלנו, מה התשובה של הדור שלנו? בלי. אם זה בלי, זה שאלה חזקה. גייז, מי שרוצה להגיע לגיהנום מהר, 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 שיעבוד עם הבלי. מי שרוצה להגיע, מי שאומר ויזה, אני בא לאמריקה, אני רוצה גרין קארד, רוצה להיכנס, אמרו לי, רגע, רגע, צריך לבדוק מי אתה, מה אתה, נראה כך. אם אתה רוצה לנסוע לדאש, you want to the ISIS, לא יודע, קוראים להם, ISIS. לא יודע, לא יודע מה, מציץ, לא יודע בדיוק מה. דאש. אמרו לך, וולקאם, ברוך הבא. ביי, בוא איתנו. אחרי יומיים, גייס, הם פרסמו, דאש פרסמו בעיתון, הם מחפשים אנשים עם ראש על הכתפיים. כן, כי צריך לחתוך אותו אחר כך. אנחנו מחפשים אנשים עם ראש על הכתפיים. מי רוצה להתנדב? הוא רוצה לעבור. גייס, זה דאש, זה בלי. בלי, בלי, בלי. מי שעובד בסיסטם שבלי, הוא יכול לכתוב על עצמו, הוא יכול כבר לקנות קבר, ולכתוב פה נקבע רובן שבלי, בן בלי. בן בלי, בן בלי. Don't be stupid. Guys, אני עכשיו תדעו לכם שהבלי הזה, don't do that, אל תעשה את זה. אם אתה שואל את עצמך, למה אתה עושה את זה? למה אתה עושה את זה? אם התשובה בלי, במקום להגיד לי בלי, להגיד גיהנום. זה לפתוח את הדלת של... אתם יודעים שברוסיה, ברוסיה, נסו במטוס, אתם יודעים שברוסיה, טוב, נעשה משהו מחדש. אתם יודעים, כל מטוס שהוא נוסע, בוינג, יש מספר שעות שהוא יכול לנסוע. אחרי שהוא גומר את השעות, נגמר. חברה, כל החברות הטובות, שמים את זה בצד. יודעים או לא יודעים? או, מוכרים את זה לרוסיה. שנייה, רגע, למה מוכרים את המטוסים? למה מטוס שעובד הרבה פעמים לוקחים אותו בצד? מי יודע למה? למה? Stress on the wings. למה, מי יודע? Stress, המטל לוקח stress. לחץ. לחץ על ה... לא, גייז, כשאני לוקח ברזל ואני מקופף אותו פעם, פעמיים, שלוש, הוא לא נשבע. תמשיך, לא נשבע. ויום אחד,
הוא נשבר, נהיה סדר והוא נשבר. תדעו לכם, הסיינס, הסיינס היום לא יכול לדעת מה קרה לכנף של המטוס, איפה הוא נמצא. הוא לא יודע. הוא לא יודע, הם לא יודעים. אי אפשר לדעת. אבל הם יודעים שאחרי שהמטוס זז שתי טריליון פעמים ככה, כבר מפה זה מתחיל להיות מסוכן. סליחה רבה, אבל יש אקסרי שעושים על זה. מה? יש אקסרי מיוחד שעושים על כנפיים. אי אפשר לדעת. לא, אתה יודע, אבל אני לא יודע. אי אפשר לדעת, כי הם לא... אפשר לעשות בדיקות, אבל אי אפשר לבדוק בחומר. יש כל מיני בדיקות, אבל יש להם כלל שהם כבר לא יכולים, יש גבול מסוים. זה ודאי שאפשר לעשות עם בזה, אבל יש בשלבים מסוימים שכבר הם לא יודעים כמה ואיפס. לכן, אחרי כך וכך שעות, מורידים את המטוס. מי שעושה גם יכול לנו. אוקיי, קדימה. שמה עושים המטוס הזה? את המטוס הזה מוכרים לרוסיה. ברוסיה קונים את המטוסים האלה. חצי מחיר, יהיה במחיר. גם כרטיס טיסה, זה כל החברת קדישה. זה עובר ביחד. זה איך אתה מקבל בונוס. אם קרה לך משהו ונשארת, ניצא אותך, זה בסדר. יש כן. אוקיי. מה שקרה ברוסיה, גיא, יום אחד, בתוך מטוס, נפתח הדלת של המטוס. פשוט בתוך כדי נסיעה, הדלת נפתחה. אתם יודעים מה קרה? פשוט אנשים יצאו החוץ, כמו וקו. איזה יופי. הוא זכה לקפוץ בחינם, פרי. קפיצה חופשית. היה אחד, גיא, קפץ מבניין, 100 קומות. אז מישהו בקומה 95 רואה אותו, מה, מה עשית? מה עשית? אתה תמות! הוא מגיע לקומה 90, מישהו אומר, מה עשית? אתה תמות! מגיע 80, מה עשית? תמות! 70? אומר, תפסיק, כולכם מדברים מטומטמים, ההוא דיבר, ההוא דיבר, אני עוד חי! אני עוד חי! הוא אמר, יפחיד אותי, הוא אמר, יפחיד אותי. מגיע לקומה 70, מה עשית? אפה! שטויות, כאילו. ודיברנו, גיא, הבדיחה המפורסמת, מה ההבדל מי שנופל ממקום גבוה למקום נמוך? מי שנופל למקום נמוך, מה קורה איתו? שפיים. עושה בום, היי! מה קורה למי שנופל מגבוה? היי! הבדל קטן, אבל רק הפוך, אבל זה בסדר. לא נורא. גיא, הבעלי הזה, אם אדם, אדם צריך לדפוק לראש שלו, חזק. היום הדור שלנו, דור האייפון, אייפון 3, 4, 6, 7GG, what is GG? New, no, Gene, Gene. Somebody say, what happened with LG? LG, זה לא Gene. What is Samsung? סם אמרת, אוקיי. סם, סם, סוג, סם. זה הרשעים בגיהנום שרים שלי, סבבה. גיא, תבין מה קורה בגיהנום, רואים כמו בפאב. עכשיו אתה שר, זז ככה, 2 מיליון שנים. 2 מיליון שנים, זז, זה ככה. התחלת לשיר, תמשיך. עד להודעה חדשה. הוא מתחיל. עכשיו היצרה, תמשיך לרקוד. אם לא זה, איך אומרים, ייגמר לא טוב. הדור שלנו, גיא, זה דור של הבעלי, צריכים לצעוק לעצמנו. אין דבר כזה בעלי. אין דבר כזה. אתה לא עכבר, אתה לא נבלה, ואתה לא פלטה, אתה בנהב עם שכל, עם מוח. והשם נתן לנו שכל, השם נתן לנו שכל, למה השם נתן לנו שכל? To use it. Use it. אמרנו שיום אחד מישהו הלך לחנות, עכשיו אתם יודעים, הסיינס רוצים שאפשר להחליף מוח, יודעים או לא? עכשיו עשו ריסו באיופסים, יש אחד רוסי שהוא מוכן שיחתכו לו את הראש ויצאו לו ראש חדש. אמרתם או לא? עכשיו יש אחד חדש. עשו את זה לפני כמה שנים לקוף, החליפו לקוף את הראש, חתרו קוש קוף אחד, שמו את הראש לקוף השני, והקוף יחזיק כמה דקות מעמד, הוא לא הספיק לדבר, והוא אומר, עכשיו יש מנסים להחליף את הראש. עושים את זה. נראה בהמשך מה יקרה עם הראש, מה יצא.
אבל היה אדם הלך לחנות, שהוא קונה מוח. אז הוא הלך לחנות, אמרו לו, תשמע, המוח האמריקאי עולה 200 דולר. המוח יפני 170 דולר, כי האמריקאים יותר חכמים מהיפנים. זה בגלל שאני מדבר פה באמריקה, בסין הייתי אומר לך. ואז הגיעו, אומר לו, זה מוח של ערבי. אומר לו, כמה זה עולה? 10,000 דולר. מה? אמריקאים 200 דולר. הוא אומר, it's don't use, לא השתמשו באף פעם. חדש, לא הסתובב, כל כזה. 0 קילומטר. Don't use. כאילו שאבא שלי יוח סבבה. היה לי רווחתי מצווה, רווחתי. הקדוש ברוך הוא נתן לנו שכל to use it, תשתמש בו. תשתמש בו. היום, ברוך השם, הטכנולוגיה החדשה. גיא, אתם יודעים מה הטכנולוגיה החדשה עושה כל הזמן? מה כל הטכנולוגיה החדשה עושה? כל הזמן. Don't use. אל תחשוב. איך אני נוסע ממקום למקום? Waze. אל תחשוב. שמאלה, ימינה, ימינה, שמאלה. זהו. כלום. אל תפיל את הראש. אני לא אומר טוב, רב. אני רק אומר, זה הסיסטם. אני רוצה לדעת מתמטיקה. לא צריך כבר לפתור, 3 כפול 5 כפול 7, אתה נותן את התרגיל, זהו, תשובה לבד. כל הטכנולוגיה היא, אל תחשוב, מישהו אמר לי, ככל שאתה חושב פחות, ככה הטכנולוגיה יותר טובה. עכשיו יש לך מכונית, קודם כל היה מכונית ברוורס, אתה לא, אנחנו עושים רוורס, לוחץ כפתור, המכונית עושה רוורס. עכשיו יש טסלה, טסלה, טוסלה, לא יודע, מכונית נוסע לבד. יפה. ומה הוא עושה עכשיו שיהיה לו נושא המכונית לבד? מה הוא עושה? לומד משניות, אם יש לו אותו. אוקיי. בינתיים, עד שיגמור את כל השטויות וכל הטעויות שיכול להיות, יש מסעית ארוכה, יש שמש, קדימה, הם שאלו למה זה קרה. אז אמרו שהשמש סילבר את הזה, או שהמסעית הייתה לבנה וארוכה, והרובוט לא יגיד בדיוק איך זה יכול להיות, כי אמרו לו שמסעית זה 7 מטר, פתאום זה היה ארוך, אז ממשיכים לשם. לא יודעים עוד דבר. זה יהיה בסדר, אני לא נגד בסדר, בסדר. אוקיי. אז גיא, הטכנולוגיה עושה שתחשוב כמה שפחות. זה לא בעיה, נשאיר את זה. ליהודים זה טוב. למה אם ליהודים זה טוב? יהיה לך יותר זמן, אתם יודעים שהרעובדיה, היה לו ספרייה של ספרים, הרבה היה לו הרבה ספרים, הוא אמר לי, היה מצלו מישהו בבית, הוא אמר לו, קח איזה ספר שאתה רוצה, תפתח איפה שאתה רוצה, תשים את האצבע, אני אגיד לך מה כתוב. זה הרב עובדיה. אבל דבר אחד אתם לא יודעים, הרב עובדיה לא זכר מספרי טלפון, הוא זכר רק מספר טלפון אחד של חברות השם. הוא לא זכר טלפונים. רבי הרב עובדיה, you have a big memory. Yeah. Why don't you remember? היה לי חבר אצלי בישיבה, שהוא זכר את הספר טלפונים שקוראי על זיכרון וזהו, הוא זכר, הוא למד את הספר טלפונים כל האלף של ירושלים. אתה יכול לשאול אותו מה אתה רוצה? לא יודע. הרב עובדיה לא זכר רק טלפון אחד. אתם יודעים למה? הוא אמר, אם יש לי memory, I use it בשביל תורה ובסוף. Not to stupid. יש בעי לאן. ביילן ספנסה, אז מה? אני לא מבין את השאלה. הרב איקר ביילן ספנסה? מה זה? ביילן מחשב. מה זה ביילן? תוכנית או מחשב שצריך להגיד לי קורסת ביילן. כן, ואז? מה זה עושה? אתה באמת שכחתי בשביל העברית, אבל יכולים למצוא איזה ספר שאתה רוצה. כן. לפי מילה שאתה... אז באמת אתה לא צריך... כן. אתה לא צריך... תן לו את זה שם. אתה לא צריך לזכור את הספר. כן, באמת זה. מה זה עוזר לי? עכשיו הלכתי כבר לתורה? אני לא סמרו מתור. וואי. Ja,
גייז, יש לי פה את כל התורה כולה. זה בר אילן, סליחה, זה ישן. יש פה רק בר מירושן, מירם וכל הזה, כל השוטים, כל הפוסקים. בסדר. מה זה יעזור לי? מה? You put the word and it comes out. I don't know. Oh, I didn't know. מה זה עוזר לי? לא, אני תגיד, תתרגם את זה. אחרי שלמדתי, יש לי הרבה שמסרף משהו, אני אגיד סיום להשליץ. גייס, מה זה יכול לעזור לי? אגב, מה יהיה בשבת שמישהו שאל אותי שאלה? מישהו שאל אותי שאלה בשבת, מה אני אעשה, גייס? זה כל התורה כולה. גייס, צריכים ללמוד... זה משהו יום אחד בשבוע, זה... זה לא רק יום אחד בשבוע. מה יקרה? תקשיב. הדבר הזה טוב בתור אקסטרה, שאתה למדת גמרא ומשניות והלכה, עכשיו אני מחפש מי אמר מה, מתי ואיפה. אבל אני לא יכול, זה לא הבסיס. לך יש פה באייפון תלכתך. אני אשאל אותך עכשיו 100 שאלות, אני לא יכול כל היום המכשיר לחפש מה כך. הטכנולוגיה טוב, שאם הגעתי למקום, למשל אתמול הייתי בחופה, לקח הרבה זמן, לקחתי מיואב את זה שלו, את הלכתיכה שלו, הספקתי לעבור על דרך איזה תות, גמרתי אותו. זה ברוך השם, הספקתי. אבל זה לא בשביל... זה לא הנורמלי, גייס. הנורמלי הוא שאתה תלמד שהתורה תהיה לך בראש. אתה יודע, פסוקים, מדרשים, דברים. לא אכפת שאין לך, חסר לך שאלה. אני מתווכח עם הרב דייק, אני איפה כתוב מה, האם יש עוד משהו מצוין, בסדר גמור. אבל זה לא הבסיס. היום אדם מרגיש, אני תלמיד חכם, גייס. תלמיד חכם זה שקל. יד שנייה, גייס, זה לא פה. סקנדט, לא הבנתי, זה תלמיד חכם, שיש לך דבר כזה? אני תלמיד חכם יותר רב. איזה מספר? יש לך בר אילן. 22? אז אני, יש לי 24 פלוס. גייס, הטכנולוגיה זה טוב לעזור לנו למעלה, אבל הבסיס חייב להיות. אני אחזור לעניין. גייס, בא לי זה גיהנום. זהו, מי שיגיד לעצמו, הסיסטם שלי בא לי זה גיהנום. עכשיו אני רוצה לשאול את השאלה של דני. דוד, הוא שאל, זה לא מקוינת. כתוב בפסוקים, נתחיל ככה. יש הרבה אנשים שהם באים ואומרים, שואלים אותו, למה אתה לא ככה, לא ככה, לא ככה, לא ככה? מה התשובה שלהם, אתה אומר? למה אתה לא צדיק? למה אתה לא בסדר? מה התשובה שלנו, אתה אומר? לא, בא לי סגר, בכלל. מי שאומר לי, אני עומד בסיסטם של בא לי, אני נותן לו ויזה שחורה. דיברנו על זה או לא? אני אסביר מה זה ויזה שחורה. ויזה אדום. גל, אתם יודעים, אדם שמת עולה לשמיים, אוקיי? הוא מגיע לשמיים, יש שני שערים בשמיים. שער אחד, זה השער להשם, צדיקים יבואו. הוא מגיע עם הוויזה שלו, השם שלו. אתם יודעים שבתפילה, סוף התפילה אנחנו אומרים פסוק על השם שלך, של יום הדין, שהוא לא ישכח את השם שלו, נסביר את כל הכל. אז אדם מגיע לשמיים, יש לו ויזה, הוא מגיע לשמיים, מגיע לגן עדן, זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. טוב. מעביר את הויזה שלו, כזה שיר, פתח את הדלת. פתח את הדלת, אם הוא צדיק, תזמורת, יעמים, אני המלך, לוקחים אותו. בא אדם, מעביר, לא עומד, הוא אומר, מה, גם בשמיים יש בעיות עם אלקטרוניקה, מה זה? הוא לוקח את הויזה, מנקה אולי לא בדיוק. מעביר, לישון. אז הוא שומע הכל ברמקום. Use the other door. אז הוא עובר לדרך השנייה, מעביר את הכרטיס, נפתח מלמטה, אין דלת, זה ישר למטה. תביא, זה טמפרטורה, הוא יורד, יש כל מיני טמפרטורות. עכשיו תראה לך צועק, למה בגיהנום יש הרבה קומות?
להשתמש בגיהנום הרבה קומות, קומה ראשונה, שתי, פשוט גם נפל קומה ראשונה, התרגל, אפילו גיהנום מתרגלים. וואו, נשרף, בסדר. אומרים לו, התרגלת, אומר כן. עכשיו אומרים לקומה שנייה. ככה, אני אפסיק להתרגל. אוקיי. יש סיפור, שתי סיפורים אני אוהב לגיהנום, יש כמה סיפורים על גיהנום, סיפור אחד צריך. היה, ספר לו אותו מה אכפת לי, אתם חלק יודעים את הבדיחה, גם שהיא יודעת שהיא יצחק, אוקיי, טוב? היה, אחד היה בגיהנום, פתאום הגיע מלאך, צבן, שואל, איפה פה ראובן בן יעקב, איפה ראובן בן יעקב? היי, אני, זה אני. גיהנום, לא כל כך הכי נעים שלו. טוב, אתה, בוא, לוקחים אותך לגלל. לוקח אותו המלאך, אז הוא שואל את המלאך, למה לוקחים אותי גלל? אז ככה עבירות, מה זה גלל? אז הוא אומר, אל תדאג, הבן שלך נתן צדקה בבית הכנסת, העלו לשמתך, בגלל שהוא נתן צדקה, לוקחים אותך לגלל. הבן שלי השם ברך אותו, כל הברכות כולה, יופי. הולך לגלל, אחרי יומיים, והגיע מלאך שחור, איפה הוא בבן יעקב? איפה הוא? איו, תעז, ככה. אומר לו, מה קרה? הוא אומר, הבן שלך נתן צ'ק, אבל הצ'ק חזר. אוקיי. אז נחזור לענייננו. הרבה אנשים יבואו לשמיים, ישאלו אותו, למה? לא רק בשמיים, פה בארץ. למה אתה לא צדיק? למה אתה לא צדיק? הוא יגיד, יש אנשים עכשיו, למה הוא לא צדיק, גייס? למה הוא לא צדיק? אין צדיק. לא הבנתי, מה אומר? אין צדיק. קום לך. רוצה לנהל? דניאל אומר, אין צדיקים היום. גייס, יש הרבה מאוד צדיקים. מה זה צדיק? שרים. ושם נפרש, מה זה צדיק? יפה! קודם כל, מה זה צדיק? אני אתסביר לנו. צדיק, סבארי הוא קיר ביצרה. לא זה להבינים לו, ביצרה. לא. לא? צדיק, פה יש הרבה צדיקים. כל מי ששואלים אותו מה אתה רוצה, הוא אומר, אני רוצה לעבוד את השם. זה צדיק. גם אם הוא מופל. כן? אפילו שיש לו עבירות. אבל שואלים אותו, מה אתה רוצה? אני אוהב את השם, רוצה לשמוע בקול השם. אני, יש לי יצרה, וזה טוב שיש לי יצרה. אבל אני רוצה להיות טוב. I want to be good, good man. אני רוצה לקום בבוקר לתפילה, רוצה לעשות כיבוד אבאים, רוצה לשמח את אחרים. יש הרבה אנשים, אגב, בסוגריים, מה שדניאל אומר, אחד מהדברים הכי גרועים שיש בעולם, אחד מהדברים הכי גרועים שיש בעולם, שהאדם אומר על עצמו שהוא רשע. והאדם אומר, שואלים אותו מה אותך? יש צדיקים בעולם ויש ככה, ואתה מה? אני, מה לעשות? גייז, מה הבעיה שהוא אומר על עצמו שהוא רשע? יש פה, אם הוא החליט שהוא רשע, יש לו ויזה לעשות את כל העבירות שבעולם. נקודה. יש צדיקים גדולים, היו פעם, אברהם, יצחק, בדור שלנו, בכל שיהיו צדיקים. קצת צדיקים, ורובם רשעים, וכתוב מפורש בתורה שהולך אחר הרוב, אז הוא הולך אחר הרוב. מה אתה רוצה ממני? מה אני רוצה להיות צנוע? מה ההגדרה? צנוע זה שהוא צדיק, הוא עושה הרבה דברים בלי שיהיה אנשים אחרים לו. יש אחד נותן שקל לצדקה, הוא יגיע לגבי, תגיד שנתתי שקל לצדקה. תגיד זה כול. תגיד, תגיד. ראובן בן יעקב נתן שקל לצדקה. כפי. אבל אומר לו, הגבי, לא, סליחה, לא כולם שם, תגיד דוד פעם, שגם הם יש לנו שם. תגיד, תגיד. יש אנשים שכל מה שהם עושים, הוא דואג שכולם ידעו. וזה אחד שקוראים לו, הוא צדיק לא צמוד. כמו שהוא צריך, הוא נותן צדקה. לא משנה, כי הוא יקבל, אגב, בשמיים הוא יקבל שכר על זה. יודעים את זה? אדם שאתה צדקה, אז אפילו שכולם יודעים, הוא יקבל שכר.
אבל כמה שכר הוא יקבל? סנט. למה? כי הוא פה קיבל הרבה כבוד על מה שהוא עשה. הרי כשאדם עושה משהו מצווה, עכשיו הוא, אף אחד לא יודע, בשמיים נותנים לו 100% שכר. אבל הוא בא לשמיים, הוא לא תשמע, בבית הכנסת מחאו לך כפיים, אז ירד לך חלק. קיבלת כבוד. ברור לך, אתם תראו את הצדיקים הגדולים, עשו דברים, אף אחד לא צריך לדעת. למה אחמצכם היה מפחד? הוא אומר, אני רוצה את השכר שם בעולם הבא, לא רוצה את זה. אבל הוא יקבל שכר, הוא יקבל. אז הגדרה גם של צדיק, זה מי שרוצה לעשות את רצון השם. ואדם צריך לדעת כל הזמן לחזור לעצמו ולהגיד, אני צדיק. אני צדיק. אני צדיק. כי אדם אומר על עצמו, לא, לא, אגב, אדווייס בחינוך. אדווייס בחינוך, אדווייס. בזאת השם, להתחתן, לך ילדים טובים, מה תגיד להם? שהוא ילד קטן, מה תגיד לו כל הזמן? צדיק, שיהיה לי מנדוק, שיהיה איזה צדיק קטן. תכניס לו בראש שהוא צדיק. תכניס לו בראש שהוא צדיק. וחוץ משהמר שלך, תגיד לו מה לצמך. תגיד, אתה צדיק בן צדיק, גם אתה צדיק. אבל, אגב, זה תגיד בשקט, מי שיש לי. מה אתה, תניה? הוא התחיל ישר, הוא הגיע מאלף, הוא ישר הגיע לתני. סבלנות, יש לו חוצניקים, יש לך, יש לך, הגעת גבוה, גבוה. תניה זה ספר לגבוה, גבוה, גבוה. לא משנה, גם היה לך רב, הרב היה צריך להגיד לך שהספר הזה, הוא בלבל הזה. זה טוב, לא, זה קשור אליך גם, אבל צריך לדעת איפה זה אוחז. תניה זה ספר גבוה, גבוה, גבוה מאוד. יש הרבה דברים שאתה יכול לקחת לעצמך, אבל כל הספר זה לא קשור אליהם. לא, אנחנו יש צדיקים ורשעים ואנחנו צדיקים. אבל הנושא עכשיו. לא, הרבה פעמים עושים קלקולציה. כתוב מקורה שהמלך כולם צדיקים. יש בחינה של בינוני, הוא מה שזה, בא נתניה. אבל זה מדבר על בלבל אחר, אחר לגמרי. הבעיה אגב שאנשים קוראים בספרים, הרבה פעמים אנשים קוראים בספרים, הוא קורא ספר הזה, ספר הזה, ספר הזה. מה הבעיה שלו? שיש לו סלט. סלט. צריך לדעת, צריך לדעת, הספר הזה, למי הוא מדבר? הספר הזה, למי הוא מדבר? הוא מדבר, יש ספרים שמדברים, לסופר צדיקים, ויש ספרים שמדברים לנו. וצריך להיזהר, לא, אל תקרא, אתה, אל תקרא את הספרים. אתה צריך לדעת מה שייך לך, מה מדבר, מה מדבר שם. ויש כל מיני ספרים, ספרים שאדם קוראים, ופתאום אומר, אם עשית עבירה, יש ספר שכותב, שאם אדם עושה עבירות, כל המצוות שלו הולכים לשים פלאק. יופי. אז מה עכשיו הוא עושה, גייס? הוא לא עושה מצוות. כל המצוות שהוא יעשה, הוא הולך לספרח. גייס, אני רוצה להגיד, נגיד את זה מיליון פעמים. גם אם עשית 100 מיליארד עבירות, אין לך שום היתר לעשות את העבירה הבאה. שום פעמים לא. תעשה מצוות. מה זה קשור אחד לשני? זה לא קשור אחד לשני. אנחנו צריכים לעשות מצוות. כמה שיותר. עשיתי עבירה, אז מה? עשיתי עבירה, אז מה? לא שזה אידיאלי, אבל זה לא אומר שאני אעשה מי... אני ארוץ לעשות מצווה. אני ארוץ עוד מצוות. ומי שאם כתוב בספרים, שמי שעשה מצווה, כל עבירות, כל המצוות שלו הולכים לעשות רך. אז מה? אז מה אני עושה עכשיו? קיבלתי יתר לעשות עבירות. מסוים, על פי הזו, על פי הקבלה. אין דבר כזה, גייס, נתחיל ככה, יהודי אסור לעשות עבירות, יהודי לא עושה עבירות. ואם חז השלום, בטעות, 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 בטעות עשה עבירות. לא, בסדר. אז אני עושה עכשיו הרבה מצוות, ואני רוצה להסביר למה זה ככה. גייס, יש כלל גדול מאוד בחיים, כלל גדול מאוד, תזכרו את זה, חזק, חזק, חזק. מצווה גוררת מצווה. עבירה גוררת עבירה, נקודה. יודעים את זה? למדתם את זה? גם הסתירות את? עבירה גוררת עבירה.
מצווה גורלת מצווה. עבירה? יווה. ומצווה גורלת מצווה. צריכים לעשות איזה שיר כזה, שיר בן דמי, משהו. מצווה גורלת מצווה. גיא, למה אני אומר את זה? מה כתוב פה בפרקי אבות? מה כתוב פה מצווה גורלת מצווה ועבירה גורלת עבירה? מה כתוב פה? שאם עשית עבירה, מה תעשה מיד? תעשה מיד מצווה. אם אתה לא תעשה מצווה, אתה תמשיך לעשות עבירה, ועוד עבירה, ועוד עבירה, ועוד עבירה, ועוד ועוד ועוד. איך יוצאים מהמעגל הזה? How you go from this circle? איך אתה יוצא מתוך העיגול הזה? עשית עבירה? נפלת במדרגות. אחד התגלגל בכל המדרגות, ככה הוא רץ. היה אחד, הרב אמר לו, כשאתה יוצא מהבית תמיד, תקפיד לצאת רגל ימין. תמיד, שיהיה לך יום טוב. תמיד. יום ראשון, גיא, תמצא בבית, רגל ימין. יום זה, יצא ימין. יום אחד, יצא שמאל. אחר לא נראה ימין. הוא תראה גם מתחיל. כל המחרף צדק. כבר היום התחיל ברגל שמאל, גיא. אז הוא נפל במדרגות, הוא תופס את המדרגה ככה. הוא אומר, מה לעשות, נפלתי, נפלתי. עזב את היד, גלגל. חמור, נפלת, תפוס. נתחיל עכשיו, צדר את הרגליים, נעביר ימין, שמאל, שמאל, ימין. נתחיל להגיד, נורמל. אל תיתן לעצמך, נמשיך להתגלגל. טוב? כן. אבל מה קורה לבחור שהגיע למצב נפלא? לא, אין גרוע, גיא. גם ירדת למטה, למטה, תראו לכם שיש המשך. גיא, זה גיהנום מאוד עמוק, זה לא... אחד ירד עבירה. הרב, אני עשיתי כבר את כל העבירות בעולם. הגעתי לתחתית. אז תגיד לו שהוא הגיע לתחתית אחת. עכשיו פותחים את זה בשעות תחתיות. הגיהנום, גיא, זה מאוד עמוק. בסדר, יש אפשר עוד עבירות, ועוד עבירות, ועוד עבירות. זה לא נגמר. אל תדאגו, זה בסדר. אל תדאג, הוא רוצה ש... יש אחד שהוא רוצה להיות צדיק גמור. איך הוא רוצה צדיק גמור? כתוב שכל מי שעושה עבירה וחוזר בתשובה, זה הופך להיות נגמר. אז הוא רוצה לעשות את כל העבירות שבעולם, ולחזור בתשובה, ואז הוא יהיה צדיק גמור, לא בנוי. וואו, איזה גאון. מה התשובה, גייס? הגיהנום לא נגמר, הוא יכול לרדת למטה, זה בסדר. עמוק, עמוק, זה בסדר. אוקיי, אז גייס, מצווה גוררת מצווה. עשית עבירות, חס ושלום, לא, אגב, כשאני מדבר עבירות, לא פה, אף אחד פה לא עושה עבירות, כולם צדיקים, יש מישהו רחוק, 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 שעשה עבירה. חד ושלום, חד ושלום. מה הוא צריך לעשות? מיד תעשה מצווה, מיד תעשה מצווה. כי אם תעשה מצווה, אתה עוד פעם מצווה ותעלה בחזרה למטה. אל תראה, אל תיתן לרדת למטה. אל תיתן, תעלה. עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה. טוב, עכשיו, הרבה מאוד אנשים, שואלים אותו, למה אתה בסיטואציה, למה אתה נמצא במצב שלך? למה אתה נמצא במצב שלך? הרבה מאוד אנשים, מה הם אומרים? למה נמצא במצב שלו? למה המצב שלו? זה לא הוא. לא, לא, לא. זה אבא שלי. אמרו לו, אבא שלך צדיק? לא, אז זה סבתא שלי. למה אתה עושה עבירות? כי הסבתא רבא שלי היא אשמה. גיא, את מי הוא מאשים? מי הוא מאשים? את כולם, ללא יוצא מן הכלל, המורה בבית ספר, הרב בבית הכנסת, המורה, הסבתא, הגננת, הכולם אשמים. אקספט? אני בסדר. יש לי תירוצים. תבוא לשמיים, למה עשית את זה? סבתא שלי. למה עשית את זה? אבא שלי. זה, דוד השני. זה השכונה, זה אייפון. מישהו בא שאל, שאלה יפה. שאל כבוד הרב, איך עושים שמירת העיניים? איך עושים שמירת העיניים? התשובה מאוד פשוטה. לך למנהטן, באמצע הרחוב, ותקנה אייפון, לא אחד, שתיים, שלוש, עם הבטריה, ותקנה גם בטריה שאני אגן לך בטריה, יהיה לך. ו... אבל הרב, מאוד קשה לי לשמור את העיניים. חמור, למה הגעת לשם? גיא, אדם שואל איך לשמור את העיניים? אל תביא לי לא לידי ניסיון ולא לידי ניסיון. גיא, תקשיבו טוב.
יש חיה, אני לא יודע איך אומרים את זה באנגלית, יש חיה מאוד מסוכנת בים. יש לה שמונה ידיים. אקטיפוס. אקטיפוס. בעברית קוראים לזה תמנון, שיש לו שמונה. אקטיפוס. אקטיפוס. אוקיי, אקטיפוס. קודם כל, שאלה מאוד מעניינת, גייז. תקשיבו טוב. הסיינס חקר, הסיינס שאל שאלה. אתם יודעים שהאקטיפוס, הוא לא יודע איפה הידיים שלו הולכות. יודעים את זה? הוא לא יודע. הידיים שלו זזות לכל הכיוונים. הוא לא יודע בראש איפה היד הולכת. הוא לא יודע. הידיים הולכות, זה הולך ומסתובב, מה שתופס, תופס. אבל לפעמים הוא סווים. הוא סווים, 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 ואז הידיים זזות, וזה מיד תופס, יש לו פה, וכאילו תופס. עכשיו, הסיינס, אתם דיברנו על זה, זוכרים איך נברא העולם? זוכרים איך העולם נברא? היה פעם פיצוץ. זה נברא? אוקיי. המדענים שאלו, היה להם שאלה למדענים, אחרי הפיצוץ, הם שאלו איך הידיים שה... איך הוא בעצמו יד לא תופס את היד השנייה? אתה מסתכל? הרי ידיים שלו זה לא ככה, נכון? עכשיו היד הזאת תפסה את זה, תבז אותו, גמרנו. פתאום תראו, אגב, אם אתה יש לך אקטיפוס, יש לך בעיה איתו, קח את הידיים, תקשור אחד עם השני, תקשור את כולם ביחד, זהו, אוקיי. אז שאלו המדענים, הסיינס שאלו, איך שהוא ככה, איך היד לא נתפסת, אחד ביד השנייה? מבינים את השאלה? איך היה? לא תפס את היד השנייה. מה כבודו אומר? קודם כל השאלה יפה. תודה. אוקיי. אז איך הידיים לא תפסו את אחד את השנייה? איך לא תפסו את היד השנייה? לא. זה תשובה יפה, לא נכונה. אוקיי, עוד תשובות? לא נפס. גייז, הלכו המדענים, הלכו המדענים, לקחו יד, חתיכה מאקטיפוס אחר, חתכו אותה, חשבו, אולי אקטיפוס, הידיים שלו לא תפסו, לקחו יד של אקטיפוס, אגב, האקטיפוס שלחתוך לו את הידיים, אפשר לחתוך לו את הידיים, וזה גודל מחדש, זה בסדר, אתה יכול לחתוך לו, הוא אומר, תחתוך, אל תדאג, למרות שלא אני אגל לך, תחתוך, אוקיי. לא בדקתי את זה עדיין. ויש שאלה עם הפיצוץ. שאלה טובה. לא, שאלה טובה. כששאלים אותי שאלה, אני יודע שזה סבבה עם השאלה. אוקיי. גייז, בדקו, שמו, לקחו יד של אקטיפוס אחר, שמו את זה לידו, הוא שם על היד, זה תפס את היד. הוא החליט אותו לשם. זה תופס ידיים של אחרים. גייז, אתם יודעים מה מתברר? של אקטיפוס עצמו יש לו חומר, חומר מאוד מיוחד. יש לכל אקטיפוס, יש לו קוד. איך הוא נקוד באנגלית? אוקיי, פעם אמרו לי מישהו, אתה רוצה לדבר אנגלית? אין בעיה. כמו לדבר דל, יש את ה-Tinger Pip, אתה עצמו. יפה, אז יש לו, אגב, מישהו מה אתה רוצה לדבר אנגלית? לא פעם, קח את הכוח אדם החם, אז גייז, התברר שיש לו חומר מיוחד, יש קוד of his DNA, לא יודע מה צריך לראות, יש לו קוד שהוא נופס את זה, הוא מרגיש את הקוד והיד לא תופס את כל הוואקיום לא עובד. ככה עובד. חתכו גם את היד ושמו לו, חשבו אולי בגלל זה מחובר, חתכו את היד, שמו לו את היד, הוא שם, עזב את זה, הוא לא נוגע. אגב, וכל זה קרה בפיצוץ. שלכל אחד יש את ה-DNA, יש לו את החומר שלו, שאנטי, יש לו את הקוד נגד אנטי, נגד כאילו, וואו, זה בפיצוץ, איזה פיצוץ חכם, גיא, תקשיבו טוב, עבירה
עבירה, תקשיבו טוב, כתוב אנחנו רואים בתפילה, אל תביאני לידי עבירה. גיא, תקשיבו, למה לא כתוב אל תביאני לרגל, רגל, רגל, רגל עבירה? תדעו לכם, העבירה היא לא באה אליך. היא נמצאת פה בצפה, היא מחכה פה. I go to the ocean, I want to take picture with me, with active, active. אני רוצה תמונה, אקטיבוס. סליחה. אני אהיה פשוט. אוקיי, גם אני רוצה תמונה יחד איתו. וואו, אני רוצה ללחוץ לו סייעת. תמונה. גיא, זה היו הרבה סיינס, שאנחנו לקחתי איתו תמונה. יודעים מאיזה תמונה? גיא, אדם ששוטר על, איזה ברכה הוא מברך? איזה ברכה? ברכה האחרונה. נכון? הברכה האחרונה, רע, מה הברכה? ברכה האחרונה. אז הוא גיא, הלך לקבל תמונה יחד עם האקטיבוס. ולשפח את זה, פייקבוק, פייסבוק, איך אומרים את זה? פייסבוק, אוקיי, זה בדברי הימים. אז אני שולח את זה בתמונה, ואחר כך כותבים בעיתון, זה היה התמונה האחרונה של התמונה הזה, עם האשמה. אז מה כתוב גיא? אל תביאני לידי עבירה. אם אתה מגיע לים ואתה פוגש את החיה הזאת, גייס, מה הסיכוי של הבן אדם לצאת מהידיים של החיה הזאת? אין הרבה סיכוי. הוא נכפס, 1, 2, 3, 8, תופס אותו מלמעלה למטה, כמו ענני כבוד, כל הכיוונים, למעלה למטה מכל הצדדים, ואז הוא מכניס אותו לתוך הבטן שלו, מה קורה בתוך הבטן? הופך להיות ג'לי. זהו, היה. בואי לראות את הרגע. גייז, מה אנחנו אומרים? אל תביאני לידי עבירה. גייז, קל מאוד לברוח מהעבירות. קל מאוד. Don't go to the ocean. Go, don't touch, don't give your hand. תראה, אני מרחוק, רק ככה איתך. Give it peace. וואו, שלום, יחד עם הערבים. אוקיי, שלום עכשיו. גייז, אל תביאני לידי עבירה. נחזור לחזרה. אחד מהדברים שכולנו, גם כולנו, מאשימים את כולם. מאשימים את זה, מאשימים את זה, מאשימים את זה, וכולם מאשימים. מי לא אשם? אני. ואמר, כולם צדיקים. אני צדיק. כולם לא בסדר. זה לא נכון, גייס. מה אמר אילן? מה אמר אילן? אם אין, אני מימין. היחיד שיכול לעזור לעצמך, כתוב במדרש. מה קורה לתרנגולת שהתלכלכה? תרנגולת נפלה לתוך הפוץ. מה קורה לתרנגולת הזאת? אם אני רוצה לנקות את התרנגולת, אני יכול לנקות את התרנגולת שחזרה לתוך הפוץ? קשה מאוד. קשה מאוד, תתחיל להוציא כל מוצא, לנקות. אתה כבר יכול לשלוח מכתב שאתה יוצא לפנסיה, לנקות את המוצאות, עוד 80 שנה תגמור. אבל איך, אם העוף רוצה לנקות את עצמו, מה עושה העוף? פותח את הכנפיים, חדש, יוצא עוף חדש לגמרי. משהו יפה. אם אין אני לי, גייז, אתה היחיד שיכול, אפשר להגיד לך, יש לך לכלוך, היחיד שיכול לעזור לעצמו, זה אתה. אתה יכול לעזור לעצמך יותר מכולם, יותר מכולם, יותר מכולם. אם אין אני לי, מי? אם אין אני, אילל, הכי צדיק, אילל אחד מהצדיקים הגדולים, כך כמו משה רבינו, אמר, אם אין אני לי, מי לי? אתה יכול לעזור לעצמך. נחזור לשאלה של דוד. שאלה, האם, מה יותר קל בעולם הזה להיות, צדיק או רשע? שאלה, מה התשובה? צדיק. תדעו לכם, בעולם הזה באמת, באמת, הרבה יותר קל להיות צדיק מאשר רשע. הרבה יותר קל. הרבה יותר קל להיות צדיק מאשר רשע. מי מגיע אלינו? יצרה. מה הוא אומר? וואו, בעולם הזה קשה מאוד להיות צדיק. יש רק קצת צדיקים. קצת צדיקים, וכדי להיות צדיק, מה אתה צריך לעשות? לעבוד קשה, קשה, קשה. כל החיים שלך, אף פעם לא עשו טעות. יופי. מה התשוב? מי אומר את כל הדיבורים האלה? מי אומר את כל הדיבורים האלה? מי אומר את זה? יצרה. יצרה. הוא אומר לך את זה. ואז מה אני עושה? אם כל כך קשה, אז מותר לי גם לעשות הרבה שטויות. על כן אנחנו אומר הפסוק, שהקדוש ברוך הוא ברא עולם, גייס, תקשיבו טוב, השם ברא עולם שקל להיות בו צדיק, קל, קל.
נשאל שאלה. מה יותר קל, להיות בריא או להיות חולה? הרבה יותר קל להיות בריא. רוב האנשים בעולם בריאים. הבנות שלי תמיד הם מפחדים. אמרו, אבא, זה חולה וזה חולה וזה חולה. אמרתי, תשמעו, בואו נסע במטוס מעל ירושלים. כמה בתי חולים יש בירושלים? כמה בתים יש בחולים בירושלים? לא משהו, יש בית חולים בדס הגדול. אבל אם שם זה כאן במטוס, יש הרבה מאוד בתים מסביב. מה קורה עם כל הבתים האלה? מה זה הבתים האלה? בתים של בריאים, זה בית חולים וזה בית זה. אגב, הרב מלובביץ' מאוד התנגד. הרב מלובביץ' אמר, זה לא טוב לקרוא לבית חולים. יש למשל בעברית קופת חולים. יש קופסה, כל מי שנכנס, מכניסים את כל החולים, קופת צדקה, קופת חולים. הרב מלובביץ' קרא לתמיד בבית חולים בית רפואה, לא בית חולים. כאילו, אם אתה מכניס את החולה לתוך בית חולים, זה בית חולים, אז באמת נהיה חולה. צריך להיות בית רפואה כפור, שמשם המרפאים אותו מוציאו אותו. אמרתי לבנות שתסתכלו, קחו את המפה, קחו בגוגל, גוגל מאפ, וורק, תסתכלו שם, תסתכל, שיש כמה בתים קטנים, בית חולים, אבל כולם בריאים. הרבה יותר קל להיות בריא. אבל, על כן יורח חטאים בדרך, ידרך הנביא ממשפט, הקדוש ברוך הוא אומר, רבותיי, בראתי עולם לבריאים. כמובן, מישהו בא אליי, הרב, אני רוצה להיות חולה, תעזור לי בבקשה. בבקשה, תעזור לך, אין בעיה. שתי כוסות אקונומיקה על הבוקר, שתי כוסות קלור, עוד שתי שמונה סיגריות, עוד כמה דברים, בסדר, יאמרו, תן לך רצפט, יכול להיות את זה. אבל מי שנורמלי, רוב אנשים הם בריאים, גל, קל להיות צדיק. קל להיות צדיק. ואם אתם שומעים מישהו אומר, זה קשה, אני לא אומר שזה הכי קל להיות צדיק, זה קל להיות צדיק, אבל צריכים קצת לעבוד. עושים סיסטם, עושים סדר. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל האפשרויות. הוא נתן לנו, קודם כל, הקדוש ברוך הוא נתן לנו שכל. ועם השכל שלך אתה יכול מאוד להיזהר. דוגמה, בוא ניקח פה את התלמידים של דיברים. ברוך השם, אני כל פעם שמח עם התלמידים. אנשים קרובים, בבוקר הם קמים, קודם כל דיברנו, גייז, דבר חשוב, בנימין, תקשיב, דבר חשוב. יש לך מה שעון מעורר? שואב ארון? לא, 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 יש שעון מעורר, גייז. גייז, מתי שמים אותו שעון מעורר? לאיזה שעה? בבוקר? גייז, תקשיבו טוב, שעון מעורר לא מיועד לבוקר, הוא מיועד ללילה. תשים שעון מעורר מתי ללכת לישון. שים את זה ב-11 בלילה, עכשיו נלך לישון, בבוקר אתה לא צריך שעון, אתה תקום לבד. גייז, שעון מעורר שמים ללילה, לא לבוקר. תקשיבו טוב, אדם הולך לישון, לא יודע, בין 3-4 בבוקר, הלך. אגב, אדיסון השם הכל, אדיסון, לא יודע אם הוא מקבל גן עדן. הוא מקבל גם גן עדן וגם גן עדן. גייז, טוב. אדיסון, אדיסון. אליסון השם, הוא המציא את המנורות, אנשים עכשיו, הוא ידיב יום, לילה, לילה, לא. טוב, דיוק. גייז, כמה פעמים, כמה ביצים תרנגולות מטילה ביום? כמה ביצים תרנגולות מטילה ביום? היא מטילה ביצה אחת. זה התרנגולות. ביצה ליום. אבל אמרו, הכלכלה האקונומית אמרו, להחזיק תרנגולת בשביל ביצה ביום זה לא שווה. לא שווה. אז איך עושים שהתרנגולת תטיל שתי ביצים, יודעים? התרנגולת מטילה ביצה ברגע שנתחילה יש חור. אז היא מטילה ביצה. אז אמרו, המדענים מאוד פשוט. עד 12 בלילה חושך. כל התרנגולת. בואו תסתכל. 12 בלילה מדיקים את האור. ואז כל התרנגולות, ואז הם מטילים ביצה, גייז. מה עושים הסיימס? מחבים את האור, הפסקת צהריים.
ובבוקר נקרא כאור, היא מטילה עוד פעם ביצה. ככה הם עשו. גייס, מה קורה לתרנגולת אחרי שנתיים? היא לא מתה. אם היא עוברת, אתה צריך לעמוד לכבודה, בפני שיבה תקום. אחרי שנתיים, התרנגולת הזאת היא כמו מתה, כולה כבר, היא עבדה, לא דאבל, הנשמה של רגע זה. באמריקה יש, הקדוש ברוך הוא ברא שאדם יעבוד איקס שעות כל פעם, נכון? ויש אנשים שרוצים להיות מאוד עשירים, לא יודע למה לא מספיק שיהיו עשירים, למה זה להיות מאוד? הנה דומות זה מלאך המלך, אוקיי. אז מה הם עושים, גייס? הם עובדים דאבל שעות, כמו התרנגולת. איך הם נראים אחר כך, גייס? כמו התרנגולת. יושב בסנטרים. אוקיי, גייס. אוקיי, גייס, מה קורה לתרנגולת? אחרי שנתיים, אתה מסתכל על התרנגולת, אתה מסתכל עליך ככה, יפה. קדוש ברוך הוא, תביא אותי בכל דיבור, גם של כלב, גם עז, לא של תרנגולת. היא עובדת ממש. זה לא נגמר הסיפור. גילו המדענים עוד פעם, שמה שקורה שהתרנגולת, אם התחלתי להתחיל, עושים לה, לא נותנים להם אוכל הרבה זמן, רק קצת מים, ואת כל התרנגולות כמו מתות, כל המצות נופלות להם, הם כמו פניקים, עושים ל-DNA כמעט טוב, ואחרי שהולכת למות, וכל המצות נופלות, אז נותנים לה אוכל, והיא פשוט מתרועת מחדש, היא עוד שנתיים נותנת בצחר לבד, נדבר על זה אחר כך. היי! רבינו מזרחי. ואז נותנים לתרנגולת עוד שנתיים, ואחרי שנתיים גייס, התרנגולת גמרנו, צריכו מפק תוקף, אבל... והתרנגולת הזאת, גייס, אם אתה צריך עצים, עצים לסוכה, אתה יכול להשתמש בתרנגולת הזאת. מה עושים עם כל התרנגולות האלה, גייס? שוחטים אותם. אני שחטתי תרנגולת כזאת, אתה שוחט אותה, קודם כל היא מאוד שמחה. ברוך השם, משתבח שמו, אני כבר... אבל יש בעיה אחת, כשאתה שוחט אותה, לא יוצא דם. היא כבר כמעט... עכשיו, כשאתה רוצה לבשל אותו, צריך לבשל אותו 5 שעות, כדי שיהיה בחזרת הסת. אגב, ומה עושים עם כל התרנגולות האלה? גיא, זה הנקניק. זה מאוד טעים. הנקניק זה כל הגרמית של המסתיקות. בהצלחה. וואי, נהייתי כלב, איזה יופי. אתם יודעים שבצהל הוציאו חוק חדש עכשיו? בצהל הוציאו חוק חדש, שנה הבאה? אין יותר בצבא לא בורקס ולא מקניקיות. כי רוצים שהחיילים יוכלו אוכל בריא, לא יוכלו עצמו. אוקיי, לא יודע למה הגעתי לתרנגולות. אני יודע למה. קודם כל תדעו, סיפור על התרנגולות. אם אתה רואה תרנגולת, תגיד, הרחב, אין חייב, הוא ילחב, אוקיי. גייס, דיברנו על האור, אור וחושך. אדיסון השם, גייס, תקשיבו טוב. אדם, הוא אומר, הרב, תן לי יצא לקום בבוקר, תן לי יצא. אני אומר, תתחזק, כמו כל המציאה תשארי, כמו כל הזמן, תתחזק. גייס, למי צריך להגיד להתחזק מהמציאה תשארי ובאוחות צדיקים ולא יודע בתניה? למי צריך להגיד? למי צריך להגיד את זה? לא, לבדם נורמלי, שהולך לישון בזמן. הוא אומר, תשמע, אתה בבוקר, הלכת לישון בזמן, תקום, נורמלי. אל תראה, נשמע לך לישון שיש שעות, שבע מספיק, בשביל זה צריך להכיז אותך. הרב, אני הולך לישון ב-4 בבוקר, סליחה, הרב, מאוד קשה לי לקום בבוקר, מאוד קשה. אולי תשים שעון מעורר, תקנה שעון מעורר יותר גדול, אולי גדול יותר, אולי תיקח ויטמין, יש ויטמין A, B. גייס, יש ויטמין חדש, זו ההמצאה שלי, אני חושב פטנט אורית או שום פטנט, אני אמרתי ראשון, יש ויטמין S. S. איזה ויטמין זה? זה ויטמין שכל. ויטמין חבל הזמן, משהו סויין. ויטמין S. מה ויטמין S אומר? שים שעון מעורר מתי לישון, לא מתי לקום. אם אתה תישן בזמן, אתה תראה שאתה קם. אני לא רוצה להגיד, אני בבוקר, אם לא עכשיו אני אדבר כי אני מוכר עם השעון, אני אין לי שעון מעורר, אני קם לבד. לא צריך שעון, יש מה שעון. אתה יושב, נמר, נגמר, נקם, זהו. יש מה צריכים שעון.
אגב, זה סתם גם לא בריא, גם שעון מעורר לא בריא. אתה באמצע חלום, באמצע דרים, ופתאום, זה לא קשור לחלום. יש הרבה אנשים שהשעון נכנס לחלום, הוא באמצע דרימות, פתאום הוא שומע הצקה, וככה הוא ממשיך לעמוד, הוא סוגע את האוזניים. טוב, נדבר פעם על ה... טוב, נגיד לכם רק משהו חשוב, קצת קטן שיקר, זה גם קשור. בדקו את השינה של הבן אדם, איך אדם ישן בלילה. אדם בלילה הוא לא ישן, הוא ישן גייס, עולה, יודעים את זה? יש לו סינוס. שאדם, למה אדם חולים חלומות בלילה? יודעים או לא? החלום הוא מותח אותך, ומשחרר אותך, עושה לך רילקס. רילקס, רילקס. כמה זה, הלילה זה חלומות. יש כמה חלומות בלילה. מה הכי טוב לקום, איפה הכי טוב לקום? שהחלום למטה. אתה קם רילקס, ואתה מתעורר. מה הכי גרוע? לקום פה באמצע החלום. לקחו סטודנטים מהאוניברסיטה, חיברו להם מוניטור, והעירו אותם, דאגו להעיר אותם, הם ישנו כמה שעות, גם כמה שעות טובות, אבל העירו אותם בטופ. ככה עשו להם. הסתכלו במוניטור, שרוצים אחריו, רוצים להרוג אותו, הוא לא יכול לעמוד, והעירו אותו. מה קרה איתו, גייס? האנשים האלה, כל היום היו עצבנים. כל היום. עצבנים חבל עליו. כי הוא לא התאזרס. אם אדם הולך לישון, כמו שאמרנו, בזמן, הוא יקום לבד. הוא לא צריך שעון. הוא לא צריך שעון. ייקח את הזמן עד שהגוף הלא נורמלי שלו יהיה נורמלי. אבל תגידו לכם, ילדים קטנים בבוקר קמים לבד, לא צריך... ילדים קטנים צריכים להעיר אותם, הם קמים לבד. האם הדואגת שלהם חושך, כמו שלמה, שבתיה שמה לו כוכבים, שלשן. אבל ילד קטן, אתה תראה שהוא קם בבוקר לבד, מי שעון מעורר לכם. אמא, אמא, גאב, שגאב, שגאב. מה קמת? מה זה? עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. אדווייס. אדווייס מצוין. כל מי שיש לו ילדים קטנים, והילדים מפריעים לו, קמים מוקדם מדי, בצהריים לא יושנים ומפריעים לו, גייס, אדווייס. תשמעו את דבי שלי, את זה מצוין. אתה תקנה בבית בקבוק יין, ושעד הקטן מתעורר, תן לו כוס יין. תן לו כוס יין, בצהריים הוא בייביסיטר, תן לו כוס יין. תן לו כוס יין! כן, תן לו יין, ואם יש בעיה, תעבר לו וודקה ביחד. תן לו! תן לו! זה מה שצריך לעשות. דמוני, אתה מוכן לצאת החוצה? כן, סליחה. אם עכשיו ישמעו אותי, גייס, של המשטרה, ווינה. מה אתה עושה? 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 אה, דמוקרט, אה, מה אתה עושה? מה אתה עושה? פאלי, פאלי. אה, רייט, מה אתה עושה? רייט. זה אייפון. מצאו את האייפון של האלה, של הטרוריסט. אמרו לאייפון, תבדחו את זה. הוא אמרו, תודה, זה אני עושה. נאו! תראה, אתה מוכרח, יאללה, צריך להתעסיק, אוקיי? אלה, מה לעשות? תראו לזרוק. אז אני רוצה להגיד, גייס, כן, תן לרד שלך יין. אתה לא תגיד לי מה לעשות. כולם מסתכלים, דרמוני, אתה לא נורמלי. גייס, קודם כל אני באמת לא נורמלי. אז גייס, תגידו לכם כלל. כשאתה נותן לילד שלך אייפון להרגיע אותו במקום כוס יין, זה יותר גרוע. יש הרבה הורים, מה הוא עושה? הילד שלו מפריע לו? תן לו אייפון, משחק. אבל זה, אבל הוא משחק, הוא בשקט. כוס יין יותר טוב, תאמין לי. כי היין יזיק לו לבריאות, אבל האייפון יזיק לו לנשמה. וזה יותר, הרבה יותר חמור, הרבה יותר חמור. מה לעשות עם הילד? לא יודע מה אתה עושה. יין אתה נותן? לא, מה פתאום? אז מה פתאום אותו אייפון? מה אתה עושה? נותנים לו אותו ילד קטן בן שנתיים, במיטה שמים לו מכשיר, אופה, איפוטו, יש שם, איזה מי אמר לי, המשחקים החדשים שיש, איפה איתם? יש עכשיו משחקים חדשים. מה קרה? הוא הולך, זה נמצא לחוף, איזה, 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 חמור! לא! איזה, you don't understand, it's technology. Please, go out, go out! ויטמין S, ויטמין שכל. תשען בזמן, תחשוב איך, מה לעשות, איך לעשות, צריכים לחשוב. וזה מה ששאל דוד, השאלה של דוד.
תודה על השאלה. לא היה לי מה איזשהו להכיר ולהגיד, היה לי משהו, אבל הוא עזר לי. גייז, הקדוש ברוך הוא ברא עולם ישר, קל להיות צדיק. אבל אם אתה רוצה להיות צדיק, מה אתה צריך לעשות? ויטמין S. קח אותו. התורה ישרה, כל כך פשוט, כל כך פשוט. מישהו בא לשאול אותי, ירד, אני רוצה לרדת מהבניין, לקפוץ מהחלון הזה או מהחלון הזה? שאלה. וואה, איזה שאלה, שאלה מאוד. מה התשובה? תצא מהמדרגות בדרך, מה הבעיה? כי הוא אומר לי, פה, תראה מה אני קופץ מפה, זה ככה, אני מקווה שם יש עצים, אני אשבור רק חצי עד. שם אני קופץ, יש מים, אני כולי יצירה טוב וזה. מה הרב אומר? אני אומר, אני צוחק, שואלים אותי שאלות אנשים, ואתה לא מבין מה הוא שואל בך. מי אמר שצריכים לקפות מהחלון? צא מה יש מדרגות, תראה את נורמה, אני לא יודע, לא, אני רוצה למצוא ניו וייב, ניו יורק, אוקיי. לך, ניו וייב, יחדר, אתה רוצה לטכנולוגיה יחדה. אגב, אני לא נגד טכנולוגיה. טכנולוגיה טוב, אבל צריכים לשים אותו במקום שלו, אז לא... לא להיות משוגע מזה. הטכנולוגיה צריך להיות שאנחנו בני אדם שמשתמשים. אבל אם הטכנולוגיה הופך אותך לעבר, גייז, בי גוד ג'וב. קודם כל אמרתי, דיברנו על זה, זה בדיחה רצינית. כל מי שיש לו אייפון בלי החסימה, בלי דברים, גם לי יש מכשיר סמארטפון, אבל הוא סגור לגמרי. יש מה שצריך. אין, אתה לא יכול ללכת, תעיל פה. מי שאומר שיש לו מכשיר, הוא לא יכול ברכות השחר להגיד שלא עשה לי גוי, שלא עשה לי עבד, שלא עשה לי אישה. נקודה. לא עשה לי אישה. כן, כן, שלא עשה לי גוי. אם יש לך את גוגל פתוח, שולחים לך הכל, מספרים לך את כל מה שיש בעולם, אז אתה גוי. גוי, אנחנו צריכים גם לדעת את מה שאנחנו צריכים לדעת. הרב, האם זה טוב ללמוד הכל? כן, תלך להודו, תלמד 20 שנה על ה... על איך הוא נעודו, על הבודה, תראות, תקן, גט, סולארי, או פליי, או פליי, או לייט, הוא יושב 5 שעות, יקבל לייט, סולארי, אוקיי. תראו אינדיה, תלמד שם את האינדיאנים, את הריקוד, תלך לכל העולם, דוק פו אפריקה, תלמד קניבלים, וואו, ביוטיפול לייט, תלמד מהם, how to stay with nothing, very good. יש עכשיו בתוכנית באמריקה, הישרדות, שלוקחים אדם, זורקים אותו לאי, לראות אם הוא נשאר חי. איזה יופי, וואו, beautiful advice. זה סטופ, אין לכם מה לעשות. יש לך אוכל, יש לך זה. אני עכשיו, גייז, תנועה חדשה. אנחנו עכשיו תנועה שולחים ברברס. איזה יופי, כולנו ברברס, איזה יופי, וואו. איזה יופי, חמור, אתה כבר רק ישר, אבל אנחנו ברברס. ג'ו. היה איש אחד מתקשר לאשתי, אישה מתקשרת לבעלה, בעלי היקר, אתה נוסע בכביש, איך הוא בכביש הזה, החזק הזה? הייווי. עכשיו הודיעו ברדיו שיש מישהו אחד לא נורמלי נוסע נגד הכיוון. אז הוא אומר לאשתו, אמרו ברדיו אחד, מאות נוסעים נגד הכיוון, מאות. אחד לא נורמלי, מאות לא נורמלי, מאות. אולי אני תסביר לו שם את הפתיחה. בנימין. So a man won, so a man was on his way home, and his wife calls him, he says, watch out, there's some crazy guy driving on the wrong side of the highway. So the husband says back, there's a whole bunch of crazy people in the street. A whole bunch of crazy people are driving on the wrong side of the highway. Yeah, that's right. I don't know what they are. Okay. אז רגע, גייז, אז שלא עשה לי גוי, שלא עשה לי עבד, לא עשה לי עבד. I call you, I send a message, why you don't ask me? פעם אדם היה, שולח מכתב, היה לי שבוע שלם יושבת ביקיישן. היום, אם אתה לא עונה תוך כמה שניות, אין אדם, וואו, זה לא, אין הפייסבוק לא. אגב, אמרתי, דיברנו הרבה שזה לא פייסבוק, זה פייקבוק. יש לי הרבה מאוד חברים, אני אומר, וואו. גיא, מה זה חבר? כשאתה צריך עזרה, הם יעזרו לך. שלח לחבר שלך, תגיד, רבותיי, יש לי 1,000. זה, כל אחד ייתן דולר. מה יקרה אחרי יום, גיא? יתשוח.
מסתכל שמאלה ימינה, רוצה לדבר על my friend. וירטואלי, friend. נגמר הבטריה, אין לו יותר חברים, guys. הלך כל החברים ברגע אחד. הלך הבטריה, נגמר, אין חברים. הלך, קום, תעביר. איפה היינו? שלא עשה לי עבד. אתה, אגב, אדווייס, אמרתי לכולם, שמתקשרים אליך, אל תענה מיד. תרגיל את האנשים, שאתה חוזר להם אחרי 3 דקות, אחרי 5 דקות. תגיד להם, זה הסיסטם שלי. אני תתקשר אליי, אני חוזר לך בעוד חמש. לא מדבר עם מי, אתה בעצולת. אני חוזר אליך בעוד חמש. זאת ההורים, ההורים תעשור אותם מהם. Parents, you have to answer right away. Friends is different. וייט. אמרו לי פה שאני לא אתבלבל, שלהורים צריכים לענות מיד. מיד. וגם לילדים. אוקיי. אז, אני לא מתכוון. גיא, תתרגל שמתקשרים אליך, אתה לא עונה מיד. למה זה טוב, גיא? למה זה טוב? כי לא כועסים עליך, כי אתה באמצע שירותים, אתה באמצע תפילה. אם אתה רגיל שאתה לא עונה מיד, לא כועסים עליך. תראו אנשים באמצע תפילה, תראו מה זה? לפעמים נושן אני הרבה, גיא, מה קורה איתו בתפילה אחרי השיעור מרף היינו? והוא צעק אליו, אני צריך אותך דחוף. מה קורה לו שער התפילה? הלך כל התפילה. כל התפילה שלו שם, מה אני אגיד לו, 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 הוא רואה מהתפילה 18, יוצא שלום במקומה, כל המלאכים תוחקים, זה תפילה, מרף היינו, הלך לו הכל. למה זה? סמארטפון. אוקיי, אז מה עכשיו, ולא מה שלא עשה לי אישה? אתם יודעים, קודם כל נסביר, גייס. מה אחד מהנקודות המיוחדים של האישה? מה אחד מהנקודות המיוחדים של האישה? זה הדיבור. אישה מדברת. בדקו בסיינס של האישה, יש חלק בדיבור של האישה במוח, זה פי 3 משל האיש. בחזר כתוב פי 9, אוקיי. עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא נתן לאישה כוח לדבר? למה הוא נתן את הכוח הזה? כי אמרו שאם הגברים היו מחנכים את הילדים, הילדים היו אילמים, לא היו מדברים. כי איך הילד לומד לדבר? איך הילד לומד לדבר? אמא. כן, מותק שלי, מה אני יכול לעזור לך? מה הבעיה? אני יכול לעזור מצוות. אם היה אבא? אבא, אני לא מרגיש טוב. שמעתי. איך עזב לי המצוות לדעת? אגב, יש היום פסיכולוג, יודעים, יש שיטת פסיכולוגיה, שיטת פסיכולוגיה, אתה בא אל הפסיכולוג, משאיר אותך ביתה, חייב ביתה, שם אותך לביתה, ורק אתה מדבר ואומר לך, ג'ו, מישהו בא לרופא, אמר לו, דוקטור, יש לי 2 בעיות, יש לי בעיה בלב ובעיה בזיכרון. הוא אומר לו, קודם כל תשלם, אחר כך נטפל בך. אז הוא, עכשיו הוא בא לקור, אז הפסיכולוג אומר, הוא נותן לו, אוקיי, גייז, אמרו שאם הדיבור היה האבא מגדל את הילד, לא היו יודעים לדבר. אגב, בדקו היום, עם כל הסמארטפונים הזה, שילדים הצעירים לא יודעים לדבר. כי הוא רוצה להגיד, אני עצוב, יש לו פייס כזה, ואם הוא עצוב מאוד, ואם הוא רואה, מה איך אתה מרגיש? סימן קריאה. 8 שורות. יאו, ממש אתה מדבר, וואו, ביג, ביג בום. אנשים הצליחו ללמוד לדבר. להסביר את הרגשות, מה אני מרגיש, איך אני חש. איך אתה מרגיש? עצוב. אדוני, אתם יודעים שבעברית יש 10 לשונות של שמחה? יש 10 מילים של שמחה בעברית. יש גילה, צהלה, שמחה, יש 10 לשונות. מישהו אמר לי שלאסקימוסים יש, לא זוכר כמה, 20 שמות לשלג. ולאנגלים יש איזה 30 שמות לטיפש. יודעים את זה או לא יודעים את זה?
כשפה ויקיפדיה, תסתכל שם כמה רשומות יש לאנגלים על קיפדיה, אל תפתח, תשאיר. גייס, אתם יודעים למה האנגלים יש להם הרבה רשומות של, כי הם מאוד כועסים, בש, חמור, יש להם המון מגמור רשומות, בעברית יש הרבה רשומות לשמחה. גייס, אדם צריך לדעת מה אתה מרגיש. האמא גם עוזרת לבעל וגם עוזרת לילדים ללמד אותם לדבר. ושומעים, כי האמא, הקדוש ברוך הוא נתן לה כוח דיבור לילדים, כדי שהילדים ילמדו לדבר, לדבר רגשות. זה התפקיד שלהם, היא בבית, זה לחנך את הילדים, לגדל את הילדים. אבל, מה התפקיד של הבנים? מה התפקיד של הבנים? להביא פרנסה, אתה צריך להביא פרנסה. אתה רואה את הכסף, אתה לא נכנס לבית היום. האם מותר לאישה לעבוד? אין איסור לאישה לעבוד. אוקיי, קדימה. אני לא אומר, זה צריכים לדבר על זה בגדול. כן. קודם כל, מה שעה? יש ערבית? מתי יש ערבית? יש פה ערבית? יש פה ערבית? מישהו מי נתן ערבית? יש אישה שלא קונה ערבית? יש לו יום. כן. הרב אמר שלא כל הזמן לערבית מיד. זה גם גדול לגבי ערבים? לא, לא, ערבים תענה. אז גאי, אתה רוצה לגמור. אז גאי, שלא עשה אני עבד, שלא עשה אני אישה, כי אתה רואה נשים, פעם אנשים, היה הולך בדרך, היה חושב קצת על החיים שלו, היום כולה בדרך, כולה הולכו להיות נשים. שלא עשה אני עבד, שלא עשה אני גוי, אז אני עבד, שלא עשה אני אישה. טוב, גייס, תתרגל, תתרגל לא לענות בטלפון מיד. תענה אחר כך, תחזור. תפסיקו עם ה... אנחנו לא גמורים על ה... קשר, אני אחזור אליך. אני לא מדבר על ביזנס דברים, אבל כאילו, מבין מה אני אומר, כאילו, אנחנו לא... הופכו אותנו לרובוטים. איזה מתנה סטיב ג'וב נתן לילדים שלו? אתם יודעים שסטיב ג'וב אמר, אני לא נותן לילדים שלי אייפון. הוא ידע מה הם שמו למטה בתוך האייפון. הוא אמר לילדים שלי, אני בחיים לא אתן להם אייפון. לא אתן להם. הוא לא נתן באמת. אוקיי. אז, גייס סטיב ג'וב, הוא היה אדם חכם, אולי תפש. הוא לא נתן אייפון לילדים שלו. לא נתן. שואלים אותי למה הוא לא נתן להם. כי הוא רצה לתת להם את האייפון 7, הוא לא יודע. גייס, שואלים פה למה הוא לא נתן להם את הטלפון. יש שלוש תשובות, גייס. או שהוא רצה לתת להם אייפון 7. אגב, עוד דבר, תדעו לכם, חשוב, אתם לא יודעים את זה. הטלפונים שעכשיו, שהטלפון 4 היה לפני 5 שנים. אם יש להם, יודעים את זה? יש להם תוכנית מסודרת. הם יודעים שיש, שהיה להם 3, היה 4, 5. כשהם הוציאו את 3, כבר היה להם את 5. אבל הם אומרים, מה הם עושים? אייפון? לא, זה מקייט שנות וורד ריגופון. למה? אתה מוסט לצ'יין. אתה קודם ארבע, חלך שש. לא, עוד מעט שש, יהיו שני פה. לא, זה לא אין. כי זה אצלך עבה. עכשיו זה יותר קצת, זה קצת קודש מילימטר, אבל תראי, היא בקור. אוקיי, ביג צ'יין. תחליף. סבת, אפל. זה בי קומפיני, זה מה, אוקיי. ככה זה, איך זה? הם חכמים. ומה אנחנו? חיפשים. אם יש להם כסף, כי כולם חיפשים. זה ויטמין S. ויטמין S! ויטמין S! גייס, נחזור רק לגמור את ה... רק לגמור את התשובה של השאלה של דוד שהוא שאל. קל להיות צדיקים. אבל צריכים להיות כל הזמן, לשמוע, ללכת לשיעורי תורה, ללכת להיות קשור לרבנים, ללכת שיהיה לך חברותה, שיהיה לך גרופ, נקים קבוצה, היום קבוצות, בוא נקים קבוצה של חכמים. בוא נס, גייס, אני לא רוצה להגיד, מה אנחנו עושים פה גייס? מה אנחנו עושים פה עכשיו? אנחנו עכשיו אוכלים ויטמין S. אנחנו קבוצה, תחשבו. לא רוצה להגיד, כולנו פה שמחים, מחייכים, אין לנו יין, אין לנו... אני לא רוצה להגיד, נתלג על זה, קח לך... נטף! אוקיי! אין לנו פה בנות, אין לנו פה מוזיקה, אין לנו פה אורות, נזקים נכבאים, כשכחות, לא?
Make your makes mind stupid. אין לנו פה קירות שחורים. לא, תדעו לכם שהפעם, הפעם דופק את המוח, המטרה שאתה תשמח, תרקוד, כמו משוגע. תדעו לכם שגיהנום עובדים שם על הרבה זמן. לא רק בלית. במשך כמה שנים מורכת. תמשיך, תחבר לרקוד, תמשיך, תמשיך. נקסט, אוקיי. אז אנחנו כולנו שמחים ומאושרים. מה עשינו? מה עשינו פה? מה עשינו? קיבלנו שכל. קיבלנו שכל, קדוש ברוך הוא. אני אגיד לכם חצי סוד. הרבה פעמים אני אומרים לי איך תעביר שיעור, אני מכין 4 שיעורים, 5. ובסוף אני מדבר שיעור אחר לגמרי. משהו, אשתי שואלת אותי, נו מה עשית? אמרתי לה, דיברתי על משהו אחר. למה זה קורה, גייס? אגיד לכם חידוש. כשאני בא להגיד פה דברי תורה, לא רוצה להגיד, כאילו, בעצם הקדוש ברוך הוא עוזר לי להגיד את מה שאני צריך לשמוע ואת מה שאתם צריכים לשמוע. ולכן, אם אני אגיד, אני מכין דבר תורה בבית, וצריכים להכין דבר תורה, אבל הרבה פעמים אנשים האלה, כשאתה פוגש אנשים, מי אמר שאתה צריך להגיד את הדברים שאתה הכנת, אולי צריך להגיד את הדברים שהוא צריך לשמוע. והקדוש ברוך הוא עוזר, הקדוש ברוך הוא עוזר, שכאילו, שמי שערב שמדבר, שקדוש ברוך הוא נותן לו סייעת לשמיה, להגיד את מה שאנשים צריכים לשמוע. ולכן, הרבה פעמים אני בא, אני משתדל להגיש לאנשים, כאילו, וקדוש ברוך הוא, זה לא אני. מישהו שאל אותי, איך אדם יכול לקבל ענבה? איך אדם יכול לקבל ענבה? אז אמרתי, טיפש מישהו גאוותן. מישהו גאוותן הוא טיפש. למה זה? אם אתה פותח את השכל קצת, כל החיים שלנו זה הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכל. אם אדם, כל דבר, אם אני מזיז את היד עכשיו, טוב, נתחיל לדבר שאלה. דיברנו הרבה פעמים. אני עכשיו מדבר איתכם דברי תורה. מי נותן לי את הכוח לדבר? מי נותן לי את הכוח? המוח שלי עובד. מי נותן הכוח למוח לעבוד? אני? מישהו חושב כך הוא טיפש. הקדוש ברוך הוא נותן לך סייעת נשמעי לדבר. כשאני מזיז את היד, מישהו יודע שאתה מזיז את היד, איפה במוח אתה מזיז את היד? כמה צעירים עובדים שאתה מזיז את היד? לא, עכשיו מזיזתי את היד. אני יודע במוח איפה היד שלי, זזה? לא יודע. לא יודע, הקדוש ברוך הוא נתן לי כוח. זה מה שכחוב, כוחי ועוד, אחד באדם אומר, כוחי ועוד שמידי עשה לי את החיל הזה. אתה טיפש. בא מישהו בא לרב, אמר לרב, הרב, אני מרגיש שיש לי גאווה. מרגיש שיש לי גאווה, הרב יעזור לי. הרב אמר לו, טוב, בוא תשב איתי פה. הגיעה איזו אישה שיש לה שאלה בהלכה, הוא אמר לו, כבודו, תענה לאישה, אתה שאלה בהלכה. הוא אומר, כבודו, מה אני אתמדתי, אני לא יודע, שהוא היה עוד, לא יודע. טוב. הגיעו אחר כך שני אנשים רבים, אמרנו, תענה להם, ויכוח. הוא אומר, הרב, אני חכה, לא יודע זה. הגיע אני, תן לו צדקה, הרב, אין לי כסף, זה כלום. הגיע כל דבר, מישהו אדווייס, לא יודע. אחרי שכולם הלכו, אמר לו, אתה טיפש. אתה גם לא יודע הלכה. גם, גם זה, גם, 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 גם. אז מה יש לך הגאווה? על מה אתה מתגאה? על מה אתה מתגאה? גאווה צריך להיות שאדם יש לו והוא מתגאה. ואם אדם יבדוק טוב טוב בחיים שלו, הוא יראה שאין לו כלום, הכל זה מהקדוש ברוך הוא. זה כפשוטו. כאילו, מי שיחשוב, רגע, יש לי חיים. איך נולדתי? איך נולדתי? איך נולדתי? איך נולדתי? הקדוש ברוך הוא יחיה אותי. אני, מי אמר שהוא ברא את עצמו, גייז? מי אמר שהוא ברא את עצמו? פרעה. פרעה, אמר, אני בראתי את עצמי. וואו, גאון, ג'וליאס. מעניין. לי יאורי ואני עשיתי. פרעה אמר שהוא היה חכם גדול, אבל הוא היה טיפל גדול. הוא ברא את עצמי. אז גייז, אדם צריך לדעת שכל החיים שלנו זה סייעתא דשמיא. הכל זה סייעתא דשמיא. אבל נחזור לענייננו, הסייעתא דשמיא, תקשיבו טוב, הקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכים אותו. אם אתה רוצה ללכת בדרך, אדם שואל אותי, הרב תעזור לי. אני יכול לעשות לך דבר אחד, תבחר בטוב. תיכנס, תהיה איך קשור לקבוצה. אגב, תדעו לכם, הדור שלנו זה דור של הגרוב, שלא של היחידים. פעם היו צדיקים, אחד יש צדיקים, הוא יכול לקראת לבית מדרש לבד. היום זה דור של גרוב. ויש וצאפ, כולם צריכים להיות קבוצות. צריכים להיות קבוצה ביחד. אדם אומר, איך אני קשה לי בחיים?
נכון, קצת קשה, אבל תתחבר לאנשים טובים, תתחבר לתורה, לקבוצה, לאדריכים, לחברים טובים. יש לך חברים לא טובים? גייז, אם יש לך חבר לא טוב, מה אתה עושה? מה אתה עושה אם יש לך חבר לא טוב? גייז, תקשיבו טוב. אם אתה רואה מישהו טובע בים, אם אתה רואה מישהו טובע בים, מה אתה הולך לעשות? אתה רואה מישהו טובע בים, מה עושים? רואה מישהו טובע בים? מיד תקפוץ להציל אותו. תקפוץ מיד למים להציל אותו. ומה יקרה בעזרת השם? אתם מה קורה בדרך כלל? אם אתה קופץ למים להציל בן אדם, אתם יודעים מה קורה לו? הוא בפאניקה, הוא יתפוס אותך חזק, יסגור אותך מים. רק תקפוץ, יתפוס אותך ביחד. ומה יקרה, גייז? בעזרת השם, בהלוויה יהיו יותר אנשים. הוא ימות גז. אחד מהכללים הראשונים שאומרים בהם בהצולת, אם אתה רואה מישהו טובה, אל תקפוץ להציל אותו. אל תקפוץ. תנסה להציל אותו בלי שגם אתה תהיה שם לפני. חייך הקודמים. יש לי חבר, רבה, I want to help him to save his mind. למדת הצולת או לא למדת? לא למדת. אז אל תקפוץ להציל אותו, תציל את עצמך. גייז, היום בדור שלנו, סליחה שאני אומר, אתה רוצה להציל מישהו, תגיד לו בוא לשיעור. אל תנסה להתחבר, אל תתחבר לאנשים לא טובים, גייז. תתחבר לחברים טובים. חבר, חבר שמוריד אותך לגיהנום, הוא לא חבר. הוא שונא שלך. חבר זה אחד שהוא מרים אותך למעלה, תתחבר לטובים. אז בדור שלנו צריכים לעשות וואטסאפ, תחזור קבוצה, כמו פה, בקרדיט, ברוך השם, הבחורים קשורים, אבל צריכים יותר ועוד יותר. להתחבר, להתחזק, בשיעורים, בתורה, ופתאום תראה איך מישהו אמר הקונסק. הוא אמר לחסידים שלו, אני לא רוצה שיהיה לכם זמן לעבירות. אם יש לך זמן לעבירות, כבר הסתבכת. אם אתה לוחץ את היד ליצר רע, הפסדת את המכלבה, ויצר רע מתקשר אליי, אני לוחץ, איך אומרים, בפי, איפה דבר כזה? העפתי אותו, לא, I am afraid, יש לי שיעורים, יש לי תורה, יש לי תפייה, יש לי דברים לעשות, אין לי זמן לעשות עבירות. This is the best. להיות כאן, הקדוש ברוך הוא ברא עולם, תהיה ישר. תהיה ויטמין C, תיקח עולם, תהיה ישר, תבחר בטוב, תבחר בדרך הנכונה, תראה איזה קל. אתה מתחיל ללכת למנהטן עם אייפון ביד, רב, give me advice how to keep my eyes. מה העצה שלו? מה העצה? אין עצה. לא, לא, אין advice. ה-advice הוא למה הגעת לשם? אל תלך לשם. אל תביא לי דון ניסיון ולא דון ניסיון, וכן תביא לי לקבוצה טובה, לחברים טובים, ודבק לבינו בתורתך ובמצוותיך, ואז פתאום נראים שכאן להיות צדיק, ואמר כולם צדיקים. אביר, אני רק למה רצה כזאת ברוך הוא לזכות ישראל, וילדים. ‫לגדל ולתקדל שם על הפעם. ‫-אמן. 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 אמן. אליעזר, אני אגיע לך הביתה, בלי נדר. תודה רבה, תודה רבה, תודה. מה זה חבק בקה? Azad of Ben, thank you very much for the tabuka at the wedding. What are you doing there? Thank you. John, you're still in bed, where are you? You got All right, everyone, Mazal Tov, take care. Chazag Baruch, Ben. Chazag Baruch, thank you. Bye. Thank you. Yeah.